היי, אני אילנית, ובאתי היום לספר לכם איך תהיו רלוונטיים בעולם העסקים שהוא כל כך דינמי ומלא בשינויים. שחקו לי. טוב, אז בגדול בחרתי באמת לבוא ולהציג לכם איזשהו תהליך שעשיתי במסגרת התפקיד שלי במלמטים, אבל לפני שאני אתחיל, רציתי לדעת מי מכם קרא את הספר מזיז את הגבינה שלי פה? מכירים? מגניב. אז מי שלא קרא, זה באמת איזשהו ספר שמנגיש גם לילדים, גם למבוגרים, את ההסתכלות הזאת, תמיד כדאי להסתכל מעבר, מעבר לגבינה, מעבר למה שאנחנו עושים ביום יום, ובאמת לנסות להכיר ולראות עולמות חדשים. וזה באמת מה שניסיתי גם לעשות בתהליך בעבודה. אז קודם כל רק אני אתחיל עם מי אני. בטח ציפיתם לראות פה איזשהו ברקוד דיגיטלי, אבל זה לא, אני לפני זה, אני מהזקנים יותר. אז קודם כל אני אילנית, אני בת 42, אני 16 שנה נשואה לרמי, יש לי 3 ילדים שאחת מהם יושבת כאן. עשיתי פה 2 תארים, גם את התואר הראשון וגם את התואר השני. התחלתי בהתמחות של ייעוץ ארגוני, אבל אחרי שבקשתי את בוא, אז לא יכלתי לוותר גם על התמחות באסטרטגיה ויזמות. אני עובדת במלמטים בחטיבת טימקאד, ובעצם אני, מה יהיה איתך? עובדת כבר 13 שנה, ואני בעצם מנהלת 10 עובדים. בואו נתחיל. חטיבת טימקאד היא בעצם הנציגות היחידה היום באוטודסק. אביעד, יש לי בשבילך פתרון טכנולוגי מצוין, דבר איתי אחר כך. אוטודסק היא באמת מפתחת מוצרים לתכנון ועיצוב בתחום בנייה, תשתיות, מכניקה, למעשה בכל התחומים. ואנחנו בחטיבת טימקאד בעצם מספקים את השירותים הנגבים, אם זה את התמיכה, את השירותי מומחה, הדרכות, קורסים וכל מה שמלווה בזה. מה שבאתי לספר זה בעצם מתייחס לכל השינויים שאוטודסק עוברת, ואנחנו בהתאמה צריכים להתאים את עצמנו וכל הזמן להשתנות. אז אוטודסק במהלך השנתיים האחרונות עשתה בעצם איזשהו מהפך ועברה להיות חברה שבעצם מוכרת מנויים. ורק ככה לשנייה אני אסביר את הסיפור, מי שבהתחלה קנה תוכנה ובחר אם אי פעם לשדרג אותה כן או לא, היום אוטודסק אומרת מי שמעוניין יש לו מנוי לתקופה של שנה או 3 שנים, ואתה בוחר אם לחדש כן או לא. בעצם מה שהיא עשתה העבירה את הכוח ללקוח, ופה הבנו שאנחנו בבעיה ומצד אחד בהזדמנות. אבל עדיין לא הבנתי, ידעתי שצריך שינוי, אבל לא ידעתי מה השינוי שצריך לעשות. צריך לעשות משהו. ובמסגרת התפקיד שלי כמנהלת מכירות, אני חושבת שהדבר שאני הכי הרבה עושה, זה מנתחת דאטה. כל היום האקסל פתוח, פיבוטים, וילוקאפים, כל הכללות האלה, והמטרה היא באמת לנסות ולהבין איזה שהם דברים שקורים, מה הולך להיות, מה יהיה המחירות, איך זה יתקדם, אם אני עומדת ביעדים, לא עומדת ביעדים. ומתוך זה באמת התחלתי ככה, קודם כל רק אני רוצה להגיד שלמעשה כל חודש יולי-אוגוסט אני כבר מתחילה את שנה הבאה. וזה אומר שבעצם אני מנתחת את כל הדאטות שיש לי, את כל מה עשיתי, מה הפוטנציאל שיש לי, ואיך בעצם אני, איך אני מתארגנת לקראת שנה הבאה, אם יש איזה שהם דברים שאני צריכה לעשות, לשנות, לתקן, בשביל שבאמת אני אוכל להשיג את היעדים שלי בשנה הבאה. אז כשהתחלתי, התחלתי עם ניתוח סווט. אני חושבת שלמדנו את זה, אם אני לא טועה, בתואר הראשון. ניתוח סווט, כלי מאוד מאוד פרקטי, שאני הרבה מאוד משתמשת בו. כל פעם שיש איזשהו שינוי מהותי, אני ככה מנסה לבדוק את אותנו כחטיבה מול השוק. ופה באמת מה שראיתי, זה קודם כל, יש לי צוות מחירות סופר מלוכד, זה באמת הגאווה וההישג הכי גדול שעשיתי במהלך השנים האחרונות, והוא הבסיס ובעצם החומר גולם הטוב שיש לי לשינוי. דבר נוסף שראיתי זה שבאמת אנחנו חטיבה שרגילה להיות יחידה בשוק. אנחנו לא רגילים ממש לתחרות, וזה בעיה בפני עצמה. וכמובן שמתוך זה אנחנו גם לא עושים יותר מדי פעילות יזומה, כי יש לנו המון שיחות נכנסות, פעילויות שיווק, דברים שקורים, ואין צורך ביותר מזה. מה שכן ראיתי, שיש את טרנד הבים, שזה מתחבר לי לעולם הדיור ולדיפרסיה שהייתה, אז הבים, מי שלא מכיר, זה בעצם שיטה חדשה שהולכת לעשות מהפכה בעולם הבנייה והתשתיות, ובעצם היא הולכת להיות שיטה, זה בעצם איזשהו מהלך שהטכנולוגיה בעצם תקצר זמנים. יש לנו כבר חברה כמו תדאר, לא יודעת מי מכיר, חברת בנייה שעובדת בזה, ואנחנו רואים שזה מתחיל בזה שהיא מקצרת זמנים, כי אני לא יודעת מי קנה לאחרונה פה דירה, אבל אני כן,
סביר להניח שלא מקבלים את הדירה בזמן, והשאלה רק מתי תקבל. אז פה תידר כבר מוכיחה שהיא מקצרת זמנים בחודשים, שזה משהו סופר משמעותי, וזה אנחנו יודעים שאנחנו הרי מובילים בשוק במבחינת הטכנולוגיה, זה רק הולך להגדיל לנו הזדמנויות עסקיות. המודל העסקי, כמו שסיפרתי, הוא באמת מייצר צמיחה מאוד מהירה, והם, כל הדברים האלה בעצם יכולים בעצם לתקוף את האיום שיש לנו, ובעצם לבטל את אותה שחיקה ברווחיות שכל הזמן קורית, כי מצד אחד אנחנו מגדילים הכנסות כל הזמן ואנחנו בצמיחה, מצד שני אוטודסק בא כל כמה חודשים ואומרת לנו חברים, עוד אחוז, פחות אחוז, פחות שתיים, וזו העניין. פרספקטיבה נוספת ועוד ניתוח שעשיתי, זה מי הלקוחות שלנו. וגיליתי האמת נתון מאוד מאוד מפתיע. בכלל, יש לי איזושהי התרגשות יתר כשאני נמצאת בתהליכים עם אקסל, אני יכולה לשכוח איפה אני, מה אני, מה קורה בבית, לא משנה, אני יכולה להגיע בעשר בלילה ומאושרת, כי גיליתי משהו שלא ידעתי קודם. אז זה אחד הדברים. פתאום גיליתי שבעצם 14% מהלקוחות מהווים 50% מההכנסות. זה נתון מטורף, זה נתון שקודם כל אני רוצה להכפיל אותו, ואני רוצה להשקיע בהם יותר, אני רוצה יותר גם מהם. הדבר השני שגיליתי, ש86% מהשאר מביאים לי גם 50%. זה אומר שפה אני צריכה להתייעל, ואני צריכה בעצם לייצר איזשהו מסלול, שהוא מסלול מובנה, הוא מסלול מה שנקרא מהיר ויעיל, שייצר לי איזשהו מפעל שעדיין יביא לי את הדבר הזה, אבל הבנתי שיש פה שתי סוגי לקוחות, ואני צריכה להתחיל להתייחס לכל אחד מהם בצורה אחרת, שזה לא היה. עוד משהו שפה אני לא יכולה באמת להציג את הסימולציה שעשיתי של המחירות, מבחינת הסודיות, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שאני צופה לשנה הזאת, בעצם צפיתי, גידול משמעותי מאוד במחירות. זאת אומרת, חברות בדרך כלל רגילות לגידול טבעי של 10-15%, אני מדברת פה על 25-35%. אני ניבלתי. המספרים שראיתי, אמיתי הבילו אותי. ואז אמרתי, טוב, איך אני מקטינה את המספרים? כי להתחייב על מספר כזה, זה התאבדות. אז עוד פעם בדקתי, ועוד פעם הלכתי, ועוד פעם, ובאמת חקרתי את המספרים לפנים ולפנים, וזה אלה המספרים, חשבתי התמודדי. והבנתי שבעצם, תראו, הצלחה זה יופי, ושפע זה מצוין, אבל צריך להיות מוכנים בשביל למקסם את השפע הזה. ופה הבנתי שכן נדרש שינוי, ונדרש שינוי מה שבאמת כל הזמן עמד לנגד עיניי, שבעצם הלקוח הוא במרכז. אם זה מבחינת כל המינוף והמקסום של ההצלחה שהולכת להיות במודל העסקי, שמתייחסת ללקוחות, אם זה העניין הזה של תרבות ארגונית שבעצם תומכת לקוח. אם עד היום היינו פסיביים וחיכינו שהם יבואו, ונתנו להם, רק סיפקנו להם את מה שהם רוצים, לא, בואו נפנה אליהם ונגיד להם, לקוחות, אנחנו יכולים להשיג לכם, לתת לכם את מה שבדיוק מתאים לכם. דבר נוסף זה בעצם ההתאמה של מבנה הארגוני שלנו. אם עד היום היה לי צוות עובדים שהוא בעצם היה אקאונט מנג'ר, שהוא אחראי גם על זה וגם על זה, ולא נתנו איזשהו מענה שונה לסוגי לקוחות, אז אני מבינה שאני צריכה לעשות שינוי שהוא סופר משמעותי, ובעצם לעשות את ההפרדה הזאת. אבל יש לי בעיה. אנחנו חטיבה מאוד מאוד מצליחה, אנחנו עומדים בכל היעדים, אנחנו ב-100% הצלחה, איך אני הולכת עכשיו לצוות סופר מצליח שעומד על גג העולם ואומרת לו, חברים תעצרו, אנחנו הולכים לשנות. למה לשנות? אנחנו טובים, הרי כל הזמן גידלו אותנו על אם מצליחים, שחזרו הצלחות. אבל פה נדרש משהו אחר, נדרש בעצם לייצר איזושהי דחיפות לשינוי. ומה שבחרתי לעשות, שזה באמת האני מאמין שלי, לייצר שקיפות. באתי והראיתי להם את כל הדאטות, את כל הניתוחים, האמת חפרתי אותם, חפרתי אותם ברמה שהם אמרו לי כבר, יאללה אנחנו איתך, הבנו, כאילו בסדר, מה צריך לעשות? ואז באמת הבנו שהעניין הזה של הצלחה, שזה משהו בכלל שאני אומרת לכם ברמה האישית של כל אחד ואחד, אנחנו לפעמים מצליחים, ולפעמים אנחנו באיזשהו מצב שאין הכל טוב וסבבה ואני מצליח ואני מביא מזכורת הביתה והכל סבבה ויופי, חברים, אני תמיד אומרת, תסתכלו עוד קצת, תראו עוד משהו, תראו דברים חדשים, תחשבו על אם יהיה איזשהו שינוי, אם יהיה לכם בסוד שלכם האישי, איזשהו יום שלא לקחתם בחשבון, יכול להיות שאותו גרף בשנייה אתם יורדים. אם אתם כל הזמן תבדקו ותראו שאתם רלוונטיים לשוק, תלמדו, תהיו סקרנים, ותחשבו כאילו על הדבר הבא, סביר להניח שאתם גם תצפו
איומים כאלה ואחרים, וגם תוכלו להשתנות בהתאמה. הדבר הנוסף שהייתי צריכה לעשות מבחינת השינוי, בשביל לבנות שינוי אפקטיבי, הייתי צריכה לייצר קואליציה רחבה ומאוד חזקה. ואם בעבר, בשינוי הקודם שעשיתי, לקחתי איתי רק את המנהל שלי, שהוא מנהל החטיבה, הפעם בחרתי לקחת עוד אחד, כי מה שנקרא, נפלתי בפעם הקודמת, כשלא לקחתי את מנהל הטכנולוגיות, קיבלתי את זה בהפוך על הפוך, והשינוי לא ממש צלח. אז הפעם הזאת, גם בגלל שהשינוי, שינוי שהוא בתרבות ארגונית, הוא שינוי שהוא לא משהו של מהיום למחר, אני משנה משהו וסיימתי והכל יופי, זה משהו שהוא דורש איזשהו תהליך, איזושהי עבודה. יש מצב שבכלל אנחנו נהיה באיזושהי ירידה. אני זוכר שכשדיברתי עם המנהל שלי ואמרתי לו, תקשיב, אנחנו הרי כל הזמן 100%, 115, 120, אנחנו כנראה, יכול להיות שנצפה ירידה, אז אמרתי, עזבי, אז לא צריך. אמרתי, אז תראה, יש לך שתי אופציות. יש לך אופציות, ירידה לצורך עלייה, ויש לך אופציה אחרת, שנה הבאה להיות רק בירידה. כי אין שום סיכוי בעולם שבמצב של הצלחה ושל צמיחה מאוד מאוד גבוהה, אתה גם תוכל לעשות שינוי תוך כדי, וגם תוכל להצליח ומה שנקרא לשנות את הגרף. אז כנראה הפחדתי אותו מספיק, והוא הלך איתי. הדבר השני שבאמת עשיתי, לקחתי את מנהל הטכנולוגיות, שאם אנחנו חושבים על זה, אנחנו מחלקת מחירות, אנחנו מביאים הזמנות. אבל מי שצריך לדלבר אותם, ובעצם להוציא את החשבונית, בשביל שתימדד ההצלחה שלי, זה בעצם מחלקת הטכנולוגיות. אז אני חייבת אותם בתהליך. ומה שעשיתי, באתי למנהל טכנולוגיות, ואמרתי לו, תקשיב, אני תופסת ממך, ואני רוצה שתיקח חלק מאוד מהותי בשינוי שאני עושה. ומה שבעצם שמתי לו מאוד מהותי, זה תהליך הגיוס. ואני אמשיך להמשך. מה שעשינו, בזה האמת אני גאה, ואני אסביר למה. כשעשיתי את כל השינוי, באתי ובעצם הראיתי את החזון ואת המטרות ואת הסימולציה ואת כל הדרך. והסברתי למחלקת המחירות את כל הסיבות למה משנים, כמו שאמרתי, וגם אמרתי, תקשיב, אני גם יודעת את המבנה שצריך להיות, שהוא הכי נכון. ואז שהראיתי להם את התמונה הזאת, אז כולם אמרו לי, כן, אבל מי זה מי? ואז אמרתי להם, אז זהו. זה בעצם הדבר הראשון שאתם הולכים לעשות כמחלקה יוזמת. אני בעצם מה שהצגתי להם, אמרתי להם, היום זה יום רעיונות עבודה. ומה שבעצם עשיתי, זה הצגתי להם את המבנה, הראיתי להם כל תפקיד, מהו הדרישות תפקיד, מה המדדים להצלחה בתפקיד, מה תפיסת תפקיד מעיני ההנהלה, ואמרתי להם, חברים, יש לכם כמה ימים, עוד כמה ימים אני קובעת עם כל אחד ואחד מכם שיחה אישית, ואתם באים ובעצם מציעים את המקום שלכם, אתם בוחרים את התפקיד, מתוך אחריות ומתוך יוזמה אישית. כולם הסתכלו עליי, כאילו אני בשוק. באמת, הם היו ממש בשוק. ואני שמחה. מה, את לא מפחדת שניכנס? אמרתי, אני מפחדת מכלום. מה שתעשו, אני איתכם. רק הם שכחו שההתמחות הראשונה שלי הייתה ייעוץ ארגוני. ואני יודעת לייעץ. אז כולם נכנסו אליי, שיחות של שעתיים כמעט עם כל אחד. וכולם הגיעו עם אותו משפט. תקשיבי, עכשיו אנשים של 5-10 שנים עובדים איתי. תקשיבי, אף אחד מהם לא מתאים לי. אמרתי, אז מה, אתה מתפטר? וכאילו הם היו באלם, הם נבעלו ממה שאמרתי, ואז אמרתי להם, אוקיי, אז בואו נדבר. אז בואו, אמרתי להם, לפעמים כשאנחנו לא יודעים מה לבחור, אז בואו נלך את שיטת אלמינציה. מה אתם חושבים שלא מתאים לכם? ואז התחלתי איתם תהליך, באמת תהליך ייעוצי. ישבתי ושיקפתי ודיברתי ואמרתי, ומה את חושבת? אמרתי להם, זהו, שעכשיו אני לא חושבת, אני יכולה רק להגיד לכם מה אתם חושבים. וככה באמת עשיתי איזשהו תהליך עם כולם והגעתי, והייתה לי מטרה בכל סוף שיחה. אני בוחר לקחת את התפקיד הזה. דאגתי שכל אחד ואחד יגיד, אני בוחר לקחת את התפקיד הזה. ואמרתי להם, כל הכבוד לכם, אני מאמינה שתצליחו שיהיה בהצלחה. וזה בעצם מה שעשינו. ואז מה קרה? כולם נכנסו בדיוק למקומות שרציתי. כי אני ידעתי בדיוק מה כל אחד מניע אותו. אני ידעתי מה כל אחד מתאים לו, מה מפחיד אותו, מה מאתגר אותו. ובייעוץ העליתי כל מיני תהיות וכל מיני רעיונות וכל מיני רעורים, והם בדיוק לקחו לו את זה למקום הנכון. בהמשך לדבר הזה, גם שיניתי להם את היעדים. אם היה להם יעדי מחזור, שבעצם כמה אתה מביא, זה היעד שלך,
אלא כמה אתה מביא מהרווח. היעד הפך להיות יעד של רווח, שזה משהו מאוד מאוד משמעותי, אבל זה בעצם שינוי של מדידה שבאמת אמור לזרז את כל התהליך של השינוי. אז מה בעצם עשיתי? אז הגדלתי את הצוות, אחרי שבעצם הצוות בחר את עצמו, והיו לי 6 כאלה, בעצם ראיתי שכל החזית שלי של המחירות היא עכשיו פנויה. אני יכולה להביא את אותם אנשים אסטרטגיים, יוזמים, מובילים, שיהיו לי בחזית, ואני שיניתי את מחלקת המחירות בלי נגעת באנשים. וזה היה הישג שאני באופן אישי מאוד מאוד נהניתי ממנו, כי שמרתי על מי שעד היום השיג לי את ההצלחות, ומה שנקרא, חיזקתי אותם בכוח שבאמת יעזור להם ויבין שכשיוזמים מצליחים, וזה עוד יותר יעזור להם בתהליך השינוי. כמובן שגם חילקנו את הלקוחות, חילקנו את האנשים בהתאמה, והגדרנו לכל לקוח תהליך עבודה כאילו מתאים לו. אז באמת, את העניין של התרבות הארגונית החלטתי לתקוף במה שנקרא לא מפחדת. לא מפחדת מהגורילה, ואני הולכת להתמודד אותה, והאמת שאני חושבת שאני אפילו באיזשהו שלב אני הפחדתי אותה, כי באמת עשיתי את הכל לפי הספר. היה לי חזון, והיה לי מטרות ויעדים וטקטיקות ואסטרטגיה וכל מה שצריך, ובילתי את האנשים בכל כך הרבה ודאות בתוך העולם הזה של החוסר ודאות, כי אמרתי, תהליך של שינוי מעורר המון המון חששות, ואני חייבת לתת להם כלים להתמודד עם החששות האלה. והדרך הייתה באמת בלספר להם את הכל, בלהציע, לייצר שקיפות. אנחנו ביחד בתהליך ואני איתכם, ובאמת התוכנית היא הייתה תוכנית של כמעט שנה קדימה. 3 רבעונים, שכל רבעון מחולק לחודשים, ובכל חודש אני מסבירה להם מה עושים, מה התהליך, מה יהיה, איך אנחנו מתארגנים. שבתוך כל הוודאות ניסיתי באמת לייצר, בתוך כל החוסר ודאות ניסיתי לייצר ודאות. אז המצב היום, שבאמת בחילת השנה התחלנו את השינוי, הצוות מחירות באמת בחר את התפקידים, הם השתייכו, הוספנו את האנשי המחירות החדשים, הכנסנו לתוקף את השינוי רק ברבעון 2, שזה בעצם באפריל, שינינו את הלקוחות בהתאמה, ובאמת בימים אלה אנחנו מתחילים איזשהו תהליך, שבהתחלה רציתי שהוא יהיה תהליך סופר הכשרתי מחירתי, אבל החלטתי שיש בעצם משמעות גם לתהליך ייעוצי. זאת אומרת, הבאתי יועץ שהוא יועץ מחירות, אבל הוא איש מחירות בעברו. בן אדם שמכיר ומבין מה זה לא, מבין מה זה התנגדויות, מבין מה זה תחרות, שיבוא וילווה אותם ובאמת יעזור להם עוד קצת בתהליך הזה, וייתן להם ערכים מוספים. וכמו מחלקת מחירות, מה שנקרא טובה, אנחנו צריכים הצלחות. אז קודם כל, כבר ברבעון הראשון השגנו הצלחה של 100%, שזה ההישג בפני עצמו מצוין, כי שם היה שינוי ממחזור לרווח, אז ראינו שאנחנו יכולים. אנחנו בסוף החודש הזה, אנחנו סוגרים את הרבעון השני, ואנחנו כבר ב-95% הצלחה, סביר להניח שגם פה נסגור את הרבעון בהצלחה. במהלך התהליך באמת התחילה איזושהי תחרות שראינו אותה, הבנו שהיא הולכת לקרות, אבל היום אני פשוט מתעלפת מהצוות שלי, באמת, הם פשוט תוקפים ונלחמים ולא אכפת להם מכלום, והם רק מראים שהם מסוגלים. השלושה אנשי מחירות באמת הוטמעו במחלקה ומצאו את המקום שלהם, שבעיניי זה היה משמעותי, כי 30% פתאום חדשים, ויש לי איזשהו צוות עם דינמיקה, עם איזשהו סינרגיה, ואני כבר רואה את הסינרגיה עם התשעה, כאילו בין התשעה, ובאמת שמרנו על כל הצוות ועל כל האנשים הקיימים שבאמת היו איתי לאורך השנים, ועדיין אני אומרת, כל פגישה הם יושבים ומסבירים לי למה לא ולמה לא כדאי ולמה והתוצאות ומה יהיה, ואני אומרת להם, בתוך כל התוצאות, הדרך היא עדיין החשובה ואנחנו כל הזמן צריכים לשנות ולהשתנות. אז זהו בינתיים. בגדול, אם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות על כל התהליך. אני רואה שהייתי ברורה וזה טוב. הטיפ שלי אליכם הוא הרבה יותר ברמה האישית. אני בדעה שאנחנו כל הזמן צריכים ללמוד, אני מסתכלת עליכם ואני ממש ממש מקנה בכם, ואמרתי לכל החבר'ה הטובים שאני ממש מקנה בכם, כי אני עשיתי באמת כמעט את כל ההתמחויות שיש במנהל עסקים, וכבר אין לי מה לעשות, ובאותו פעם שהייתי גם ראיתי שאני הייתי הכי מבוגרת, והבנתי את המסר, אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, תשתנו כל הזמן, תלמדו כל הזמן, תהיו סקרנים, תחשבו על הדבר הבא, ת,
תנסו לצאת כמה שיותר מהאזור נוחות, כי אם אתם תדעו לשנות ולהשתנות, אתם תדעו גם לעשות את זה בארגונים שלכם ובכל מקום שאתם תרצו. אז אני באמת מאחלת לכם המון המון בהצלחה, ותודה רבה על ההקשבה.